ולפני שנצא, מה שנקרא, לראש השנה, לחג וזה, חוקר המוזיקה שלנו, דודי פטימר, הכין לנו פינה מיוחדת שבה מופיעים שירים עם תפוחים ודבש ומתקתקות. דודי פטימר, בוקר טוב. שלום טובה, חברים. מה שלומכם? מה העניינים, אח? מה קורה? מעולה, מעולה. ישבת ופשפשת לך בשירי ארצנו, ומצאת שירי תפוח בדבש ומתקתקות? כן, תראה, הייתה לי התלבטות אם להביא לכם איזה משהו מימי אנטיוכוס, כמו דבש ניגר של הפברים בשנות ה-60, אבל אמרתי, בוא נלך על משהו שהקהל מכיר. אוקיי, יאללה, בוא נתחיל, קדימה. אמרתי, בוא נלך על משהו שמכירים. מתוק לו, מתוק לו, יגאל בשן, ולהקת פיקוד צפון, חדה לעיתים. בכלל שנה... בנפרדנו מיגל. נכון, זו שנה בנפרדנו מיגל, ולמעשה השיר הזה גם זכה לפרודיה, אם אתם זוכרים, של פתיקי דיין וחבורת לול, חמוץ לו, חמוץ לו. כן, בטח. חמוץ לי, חמוץ לי. כן, זה שיר שיגאל פנה לאילן גולדיר, שאילן מוכיח, אמר לי, אני רוצה שיר סטייל אריתה פרנקלין. כן. זאת התוצאה, שיר השנה אגב, ל-1970. כן, שיר שחור, שיר, כן, שיר מוזיקה שחורה כזה. שול. מדוק, איך הוריוגרפיה הייתה. יפה. אז איזה עוד שנה מתוקה בשירים מצאת לנו? יש הרבה שנים מתוקות בשירים, אבל בוא נלך לפרברים. אם דיברנו על דבש ניגר, אבל מתוק התפוח זה השיר של הפרברים. מבחינת מתיקות. שיש עוד המשפט, מה שטוב הוא טוב, וטוב והטוב הוא לא טוב. זהו, אף פעם לא הבנתי את המשפט הזה, מה שטוב, טוב, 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 טוב. דעתי זה שיר על מנצ'יז. כן, זה כאילו, יותר טוב מזה נמות, אוקיי? זה נראה לי מה שאני הבנתי את זה. בוא נשמע קצת, בוא נשמע קצת. זה זה? זה לא זה. לא בטוח, זה זה? זה זה? זה זה, זה זה. אה, אוקיי. בוא נשמע את הפזמון רגע. מה טוב כאן תבואו? ומה שטוב זה טוב, הטוב אל הטוב הוא לא טוב. כן, מדהים. שיר לטינית. שיר גז מזגנים. כן. כן. טוב, התקופה הדרום אמריקאית שלהם. עוד שיר שבאמת... מה אתה צוחק, תגיד לי, מה מצחיק? כן, כאילו ריקי מרטין. אני מחלק אותם באמת לפי תקופות את הפרברים. יש להם את התקופה הדרום אמריקאית. תשמע, בהתחלה הייתה להם תקופה כזאת, אתה יודע, של שירי פולק כזה, אחרי זה שירי הברזילאים האלה, ארץ טרופית יפה. רגע, מי זה? ישראל גוריון ו... לא, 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 אחי, זה הדודאים. זה יוסי חורי ואורי הרפז. אה, נכון, כן. מה יותר לטיני מיוסי חורי ואורי הרפז? יאללה, בוא נתקדם. טוב, טוב, יאללה, דבש. הכל דבש של ארי גורלי ורעות יהודאי. זה שיר חזק, זה חבר שלי כתב. זה באמת. וואי, איזה שיר מצוין. איך אין לכם אותו? לא, אין לנו, יש לנו, יש לנו. אין לנו, אין לנו. בקיצור, זה שיר... אז אני אשאיר אותו. שיר השנה נבחר. דבש, הכל דבש. כל יום אני מנדותי מחדש. דבש. זה מהתקופה הדיכונית של ארי גורלי. הלטינית. אוקיי. מה עוד מצאת לנו? עכשיו תפוחים ותמרים. התחיל לך תפוחים ותמרים. אחד השירים. שיר יפה יפה. אתה יודע, יש שירים, דודי, שאתה כבר לא שם לך, כי זה יאללה, נו, תפוחים ותמרים. זה בייסיק, זה כמו ביבי. זה בייסיק, כאילו, אבל אז אתה שם אותו, אתה שומע איזה יצירה הזו. אז אתה נפקח, וואלה, באמת זה שווה, זה הלהיט שראוי. ואולי סוג של החלום של כולנו, ככה, לפגוש בשוק את הבחורה התואה הזאת בין... ואולי השיר הזה יחזיר אותנו אל עצמנו, אם יותר לי. קצת. עכשיו אני רוצה להביא לכם איזה קוריוז כזה, שלא רבים יודעים. קרייז אותנו. כן, קרייז אותך. בשנות ה-90, במועדונים היו, זה לא סוד שהיו הרבה סמים וכל זה. כן, דודי. כן, דודי המבוגר. רגע, הייתה תקופה שחילקו כל מיני אקסות בצבעים. זה צבע בטעמים, כאילו, טעם מנגו, מנגו טעם בננה. אתה יודע לקבל את השנה. אז היה תפוחים ותמרים. רגע, נו. אז על אותם סמים כתב רובנס מאטרף את מנגו בננה ומלון, שזה למעשה שיר סמים ומעטים יודעים. באמת? כן, זה נקבל שיר כאילו מנגו בננה ומלון, דבש וקינמון. לא מאמין לך. מה זה? אחד משירי הארץ היפים. אז זה הטעמים של האקסטוס, זה בעצמם סיפרו לי, אטרף. אני לא מאמין לך, תקשיב, זה אחד הסיפורים הכי טובים שאני שמעתי. אני לא מאמין שאנשים האלה לוקחים אקסטות, החבורת סחים הלטינית. אחי, עם המכנסיים המנופחים והחולצות הצבעוניות האלה. שקט רגע, תן לי שמוע את זה עכשיו, אני שומע את זה אחרת. דבש וקינמון. וואו.
סמים. זה שיר סמים, לא ידעתי, וואו, מדהים. כן, אז זה על האיתנה, כן? אמצע שנות ה-90. אחרי שולה בחצר, שהם דיברו על יחסים מיניים. טוב, בסדר, דודי, אתה יודע לקבל את השנה קצת יותר חגיגי? בואו נגיע לשיר, בואו נגיע לסיומת יפה. כן. דדי דדון, שזה כאילו הדמות של פאר טסי בארץ נהדרת, אסי כהן כמובן. מתוקם מהחיים, שזה היה באמת, זה הייתי הפך את המדינה. מקום השני בגלגלת, לפני שנתיים. וואלה. תקשיב, זה שיר יציאה. אנחנו נשאיר אותו, בוא נשאיר אותו. נשאיר אותו, דודי פטימר, איזה כיף היה לנו השנה איתך, ונמשיך גם לשנה הבאה. גם לי איתך, שתהיה לכם שנה נהדרת. גם לך, שנה טובה ומתוקה. שנה נהדרת. ובלי אקסטות. בלי אקסטות, ובלי שירים של אטרף. אני מדמיין אותך בחבורה בחתול והכלב, עם חבורת אטרף לוקחים. לא רוצה להיות שם. יאללה, שקט.